прочитать? Ясирени. Ясирени Адуна Ад Бемишпот Ад Бемапехот Пен Хамитони. Хамитони. והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית וירבו להושיב אפו ולא יאיר כל חמותו והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית וירבו להושיב אפו ולא יאיר כל חמותו והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית וירבו להושיב אפו ולא יאיר כל חמותו. בשור עוונך תכפר, מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את ניסון בן נחמין. שהקדוש ברוך הוא ייתן לו ברכו רווחו פרנסו טובו, בריאות איתנה וחינוך טוב, ונאמר אמן. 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 אמן.